שלום, אני יואב, ואנחנו הולכים עכשיו להסתכל על הקלטות של המשחק. מה אפשר להבין מהם, מה קורה. זהו, נתחיל. קודם כל, מה שאנחנו רואים כרגע זה את מסך ההקלטה של המשחק. פה אפשר לראות הקלטות של המשחק אחרי שהמשחקים נגמרו. למסך הזה אפשר להגיע בין אם מריצים את המשחק בצורה לוקלית, דרך שורת הפקודה, ובין אם מריצים את המשחק דרך האתר. זאת אומרת, דרך נסה לנצח, או שמסתכלים על הקלטות של משחקים שהיו בסבבים שונים. דבר ראשון, אפשר לראות את המתמודדים בצד ימין למעלה ובצד שמאל למעלה. אפשר לראות את הצבע, במקרה הזה זה תמיד בצד שמאל הקבוצה האדומה נגד הקבוצה הירוקה בצד ימין. אפשר לראות את האייקון שכל קבוצה בחרה לעצמה, את השם שלה ואת הלוגו שלה. את האבטר, סליחה. בנוסף, אפשר לראות פה את מספר הנקודות בתור הנוכחי, ויהיה גם ייצוג ויזואלי. קצת איך מפעילים את המשחק. יש פה את הכפתור למטה שפותח את הבר שמאפשר לנו לשלוט על המשחק. יש פה לא הרבה כפתורים, נעבור עליהם בקצרה. הכפתור המרכזי זה כפתור הפליי שנותן לנו להריץ את המשחק. לחיצה חוזרת, תעצור. באותה מידה אפשר ללחוץ על מקש הרווח. מקש הרווח שקול ללחיצה על הכפתור וגם הוא יפעיל את המשחק ויעצור אותו. במידה והמשחק פועל, אפשר בעזרת החצים אלה, שזה השני מימין והשני משמאל, להאיץ את המשחק ולהאיט אותו. באותה מידה, גם הכפתורים למעלה יאיצו את המשחק, כמו הכפתור הימני יותר, והכפתור למטה יאיט את המשחק. הכפתורים שהם לצד הכפתור המרכזי, כפתור הפליי, אפשרים לנו להריץ את המשחק תור אחד קדימה, להחזיר את המשחק תור אחד אחורה. באותה מידה הכפתור ימינה יזיז את המשחק תור אחד קדימה, והכפתור שמאלה יזיז אותו אחד אחורה. שני הכפתורים הקיצוניים מאפשרים לנו לקפוץ לתור האחרון והראשון במשחק. הכפתור השמאלי ביותר מאפשר לנו לקפוץ לתור הראשון, הכפתור הימני ביותר יקפיץ אותנו לתור האחרון, ויראה לנו את מסך הניצחון שיכריז על המנצח. כפתור חזרה יחזיר אותנו חזרה אל המסך של ההקלטה. כעת, אחרי שאנחנו מכירים קצת את המקשים, אנחנו נוכל להשתמש במקשים של המקלדת ולא המקשים שלה ולא הכפתורים למען הנוחות, כדי להמשיך ולהדגים את מסך ההקלטה. בנוסף לבר התחתון של השליטה על המשחק, יש לנו עוד 4 ברים. יש לנו ברים של כפתורי של הודעות הדיבאג, כמו שדיברנו בהקלטת חוקי המשחק. בכל תור, כל קבוצה יכולה להדפיס הודעות דיבאג. כאן אנחנו רואים את הודעות הדיבאג שהודפסו כל תור. לדוגמה, קבוצה 5 בתור מספר 9, כמו שאפשר לראות פה, הודפיסה את ההודעה שפירת 0 הולך ל-E מספר 3. זה מאוד שימושי כדי להבין מה היא עשתה וכדי להבין למה היא עשתה את זה. אם אני הייתי מפתח של הקבוצה מספר 5, כנראה שהייתי יכול לדבק טוב יותר מה קרה. בנוסף לפאנלים של הודעות הדיבאג, יש לנו פאנלים של פיראטים, שמאפשרים לנו לראות מה קרה, מה המצב של כל פיראט בכל רגע נתון. אם נרחף על פיראט בפאנל של הפיראטים, אנחנו נראה עליו שני פרטים חשובים. נראה, במידה והוא מת, אנחנו נראה כמה תורות יישארו לי לחיות, שיופיע פה בשחור, נגיד במקרה שלנו, לפיראט הזה, סליחה, הוא יחזור לחיים אותו אחד. במידה והוא בחיים, תוכל לסמן אותו כדי לראות כמה חיים יש לו, בנקודת הזמן הנוכחית. כמו כן, אם אנחנו מסמנים את הפיראט על המפה עצמה, נשים לב שהוא יסומן, גם הפרטים עליו יסומנו בפאנל השחור. דוגמה, אם נסמן את פיראט 4 שלנו, של הקבוצה הירוקה, אנחנו נראה את הפרטים עליו שיש לו 5 חיים, ואם נסמן את דוגמה את פיראט 4 של הקבוצה האדומה, נראה גם שלא יש 5 חיים. בנוסף, לכל פיראט יש מד חיים מעליו. אפשר לראות לדוגמה פה, שלפיראט הירוק יש 3 חיים מתוך 5, ואפשר גם לראות בבר הירוק הקטן פה, שהוא רק 60% מלא. כשאנחנו מסמנים משבצת על המפה, יש מסביב ריבוע שחור שמאפשר לנו לראות בדיוק איזה משבצת היא. כאן למעלה, מצד שמאל, אפשר לראות חיווי טקסטואלי של מה המשבצת ומה יש בה. אם אין במשבצת כלום, אנחנו רק נראה את הרו שלה, את השורה, ואת הקולום, את העמודה. זה מאפשר לדבק ביתר קלות איזה בוט הולך לאן. בנוסף, אם יש אי, אנחנו נראה את מספר האי. אם יש עיר, אנחנו נראה איזה עיר היא, ולפי הדגל שלה נוכל לדעת של מי.
אם יש פיראט, אנחנו נראה בסוגריים את הבעלים שלו. במקרה הזה 0 זה הקבוצה האדומה ו-1 זה הקבוצה הירוקה. ואחרי הנקודותיים נראה את ה-ID של הפיראט, את המספר המזהה שלו. בצורה דומה ברחפנים אנחנו נראה שפה יש רחפן אחד של קבוצה מספר 0. אם יש יותר מאובייקט אחד על אותה נקודה, כמו במקרה הזה, אנחנו נוכל לראות את כל מה שיש באותה נקודה. במקרה הזה יש את E מספר 3, יש את פיראט מספר 2 של קבוצה 0, ואת פיראט מספר 3 של קבוצה 1. כלומר, פיראט מספר 3 של הקבוצה הירוקה. בנוסף, אפשר גם, כמו הערים, אפשר לראות גם על האים חיווי לפי דגלים של מי ה-E כרגע. דוגמה, E מספר 2 הוא כרגע של הקבוצה הירוקה. אפשר לראות שבדיוק יצא ממנו רחפן קטן וחמוד. אפשר לראות מסביב למשבצת שאתה מסמן, לראות את הרדיוסים הרלוונטיים לחוקי המשחק. לדוגמה, אם אתה שם את העכבר על עיר, אתה יכול לראות את רדיוס שבו אם רחפן נכנס אליה, אתה מקבל נקודה. אם אתה שם את העכבר על אי, אתה יכול לראות את הרדיוס שבו אפשר להשתלט עליה. אם אתה שם את העכבר על פיראט, אפשר לראות את הרדיוס שבו הוא יכול להתקיף ולפגוע. בנוסף, למתקדמים יש את הכפתור Escape, שלחיצה עליו תביא את אופציות מתקדמות אל המשחק. אתם מוזמנים לשחק איתו בעצמכם, זה כל מיני אופציות מעניינות לייצוג ויזואלי קצת שונה, זה לא מאוד משנה לחוויית המשחק, זה רק למתקדמים. נראה לי שזה מסכם את איך משתמשים בהקלטות ואיך אפשר להבין מהן מי נגד מי ומה קרה במשחק. אפשר לראות בנוסף את ההתקפות, אני חושב שכדאי שנזכיר את זה. התקפות הן בצורת כדורים קטנים שעפים ופוגעים, וכשפוגעת התקפה בפיראט, אפשר לראות שהוא מהבהב. אם התקפה פוגעת ברחפן, כמובן שהוא לא יהבהב כי הוא יארס ולא יחזור לחיים. זה יסכם את ההקלטה שלנו להיום לגבי איך אפשר לצפות במשחק ובהקלטות שלו. זהו, בהצלחה.